החג הזה מסתיים עם מספר מקרים קשים שהחובשים והפרמדיקים שלנו טיפלו משעות הבוקר. כשסמוך לשעה 8:30 הבוקר קיבלנו קריאה על נער כבן 15 שקפץ למים רדודים בתוך בריכה באזור הגליל העליון. החובשים והפרמדיקים שלנו העניקו לו טיפול רפואי מציל חיים ופינו אותו לבית החולים רמב״ם במסוק מד"א כשמצבו קשה. הוא נפגע בצוואר ומטופל בבית החולים. בשעות הצהריים קיבלנו קריאה על פעוטה כבת שנתיים שנמשתה מתוך מים של בריכה פרטית באזור הדרום. שם החובשים והפרמדיקים שלנו העניקו לפעוטה טיפול רפואי מציל חיים, ביצעו פעולות החייאה ממושכות ופינו אותה תוך כדי פעולות החייאה לבית החולים ברזילאי כשהיא במצב קריטי. וכעבור שעות אחדות קיבלנו קריאה נוספת על פעוטה שגם היא נמשתה מתוך המים, הפעם מנחל הירקון, כשהיא מחוסרת הכרה, ללא דופק, ללא נשימה. החובשים והפרמדיקים שלנו גם שם ביצעו פעולות החייאה ופינו אותה במצב קריטי לבית החולים שניידר, שם הרופאים המשיכו להיאבק על חייה.